מה שלומכם? היום זה יום חמישי בספר של שער הביטחון. נשארו לנו עוד 55 ימים כדי לסיים את הספר כולו. היום אנחנו נדבר על זה שבוטח בקדוש ברוך הוא לא מפחד משום אדם, אינו מתיירא משום אדם. אנחנו כרגע עומדים בחלק השלישי של 10 הדברים בין בעל קימיה לאדם שמאמין בקדוש ברוך הוא. מי שלא יודע מה זה בעל קימיה, אני אסביר. בעל קימיה זה אדם שיכול לקחת כל דבר ולהפוך אותו לכסף או זהב. יכול לקחת נחושת ובדיל ולהפוך אותו לכסף. זה כאילו הוא מרמה את העולם ויחוש כסף מכלום. כי אותו אדם לא צריך ביטחון בקדוש ברוך הוא, הרי הוא יכול לייצר את הכסף בעצמו. והוא בטוח בזה. אז הוא מביא לנו 10 דברים. בעל הקימיה לא מאמין על סודות זולתו, הוא מפחד לומר לאף אחד, לאף אדם, את הסודות שלו, את מה שהוא עושה, את הדרך שלו, שהוא מרוויח כסף. למה? מיראתו על נפשו. הוא מפחד או יהרגו אותו, דבר ראשון, כי אתה גונב מכולם כסף כאילו, אבל מי שבוטח בקדוש ברוך הוא איננו ירא משום אדם בביטחונו, הוא לא מפחד מאף אחד. אבל הוא מתפאר בו, דווקא מאוד מאוד שמח אני מתפאר בזה שאני פותח בקדוש ברוך הוא. למה? כמו שאמר דוד המלך עליו השלום בפסוק בתהילים, באלוהים בטחתי בקדוש ברוך הוא, לא ירא מה יעשה אדם לי. אני לא מפחד מה אף אדם יכול לעשות לי, אף אחד לא יכול להזיק לי. נתקדם לרביעי. בעל הקימיה אינו נמלט מהזמין מהזהב. לפעמים הוא מכין זהב וכסף יותר מדי מה שהוא צריך, יותר מדי, הרבה לעת צורכו, או שהוא לא יזמין מספיק, הוא מכין מעט ממה שהוא באמת צריך, הוא צריך יותר. והוא אומר פה, ואם יזמין ממנו הרבה, יהיה כל ימיו מפחד לנפשו, שלא יובד ממנו במיני סיבות האבדה, ולא ישקוט ליבו ולא תנוח נפשו מפחדו עליו, מהמלך והעם. הוא מפחד כל הימים שלו, כל החיים שלו, שמא אולי הוא יובד ממנו ממונו, שהוא יאבד את זה כסף שלו, באיזה אופן שמישהו יגנוב ממנו, או מישהו יעשה לו בלגן כי יש לו הרבה כסף. או לא יהיה שקט הלב שלו, והנפש שלו לא ישקט, זאת אומרת לא ינוח נפשו מהפחד של המלך או העם שיגלו את מה שהוא עושה. ואם לא יזמין מהם, הוא אומר פה, ואם לא יזמין מהם אלא למלאות מחסורו זמן מועט, אפשר שיבצר ממנו המעשה בעת הצורך הגדול אליו, מפני המנע סיבה מסיבותיו ממנו. בואו אני אסביר לכם. הוא אומר פה שאם באופן שהוא יזמין מהם רק מה שהוא צריך, רק מעט כסף וזהב לזמן מועט, ייתכן וימנע ממנו לייצר עוד כסף בעת הצורך מכל מיני סיבה מסוימת. אז בוא נדמיין סיבה, הוא מזמין את הכסף או הזהב או את הבדולת, את הנחושת, מה שהוא צריך לקחת, ואז הוא ממשיך הלאה. אבל הוא אומר, אם אני אקנה מעט מדי, אולי אני אבוא למצב שלא יהיה לי דרך לקנות עוד, ואז לא יהיה לי עוד כסף. ואז מה אני צריך לעשות? אין לי איך להשיג כסף, אין לו דרך אחרת. אז מה הוא יעשה? אבל הוא אומר לעצמו, אם אני אקח יותר מדי, אני מפחד שאנשים יגנבו ממני, או שהמלך והעם יגלו את מה שאני עושה ויהרגו אותי, או יעשו ממני פחד. אין לו מנוחת נפש. הוא אומר פה, והבוטח באלוהים ביטחונו חזק, באלוהים שיטריף אותו, כרצונו, בעת שירצה ובמקום שירצה. כאשר יטריף העובר ברחם אמו והאפרוח בתוך הביצה, אשר אין במקום מפולש להיכנס אליו ממנו דבר מחוצה. והעוף באוויר, והדגים במים, והנמלה הקטנה עם חלישותה, ויבצר הטרף מהערים תוקפו בקצת הימים. הוא מביא פה כמה דרכים להסביר את הדבר הזה, אבל תבינו איזה יופי. הוא אומר שמי שבוטח בקדוש ברוך הוא, מי שבוטח בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יפרנס אותו כרצונו, בזמן שירצה, במקום שירצה, כפי שהוא מפרנס כל עובר ברחם האם שלו. כל עובר ברחם אמו מתפרנס מאמו, ואת האפרוח בתוך הביצה הוא דואג לה. אף שאין שם פתח שדרכו להיכנס, אין שום דרך שמישהו יכול להיכנס לתוך הביצה. אין, רק אלוקים. אשר אין במקום מפולש להיכנס אליו, ממנו דבר מחוצה. והעוף באוויר, כמו שהשם מפרנס את העוף שבאוויר, שצריך לחפש אוכל לאכול, והדגים שנמצאים במים, שהם צריכים גם לאכול, והנמלה הקטנה עם חלישותה. הוא אומר פה, ויבצר הטרף מהארי, ומנגד לפעמים יימנע מזון מהארי, אף שהוא חזק מאוד. גם זה שהוא באמת חזק, וכאילו הוא יכול להשיג אוכל בלא בעיה, יבצר ממנו הטרף. כמו שאמר הכתוב בתהילים, כפירים רשו ורעבו, ודורשי אדוני לא יחסרו כל טוב. כפירים רשו ורעבו, זה עוד, דיברנו על זה בשיעורים הקודמים, הוא מסביר פה את זה שוב. גיבורים
כמו אריות התרוששו ורעבו ללחם, היו צריכים אוכל, אבל מה? הם יכולים לנסות להשיג אוכל כמה שהם רוצים. אבל הצדיקים מבקשים פרנסתם מהקדוש ברוך הוא, לא חסר להם כלום, שום דבר. ועוד פסוק מביא ממשלי, לא ירעיב אדוני נפש צדיק. מה זאת אומרת? פשוט, לא ירעיב השם נפש צדיק. ועוד פסוק בתהילים, ואמר נער הייתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לכם. הוא אומר תהילים, זאת אומרת דוד המלך, צעיר הייתי, אני חושב שזה דוד המלך שכתב את אותו המקום, את אותו הפרק. צעיר הייתי וגם זקנתי ולא ראיתי מימיי שצדיק נעזב וזרעו מחזירים אחר לחם, והוא צריך אוכל, ואין לו מה שהוא צריך. תלמדו מזה לקח. אם אתה חושב שאתה יודע את כל מה שאתה עושה, וכל דבר שאתה עושה, אתה עושה כפי מהלך שלך, ככה אני אעשה את הכסף שלי, אני אקנה יותר, אני אקנה פחות, כל הרעש של כאילו, אני אפילו לא זוכר שהקדוש ברוך הוא בכלל קיים בעולם ודואג לכל הדבר הזה לקרות, אלא זה רק אני. תבין, אתה תפחד כל הימים שלך, כמו בעל הכימיה אתה תפחד. תעשה טעות פה, תעשה שם, אתה מפחד. אבל ברגע שיש לך ביטחון בקדוש ברוך הוא, אתה לא מפחד מכלום. אין לך מה לפחד. ואתה גם לא חושב כל כך הרבה. אתה לא צריך להיכנס לכל כך הרבה עמיקות. יש השתדלות מסוימת שאנחנו נלמד על זה בהמשך, אבל אתה לא צריך להיכנס לכל כך עמיקות. כי יש בורא בעולם. לא אתה. אתה לא זה שתביא לך את הכסף. אתה רק עושה את ההשתדלות הנצרכת. אולי יביא לך עליו כסף ובוא ממקום אחר לגמרי. ולא מהמקום שעשית את ההשתדלות. לכן תזכרו. תפתחו בקדוש ברוך הוא ולא יחסר לכם כלום. סיימנו יום חמישי, נתראה ביום השישי בספר.